ככה חבר'ה, אנחנו הולכים לטאטא פה את כל החול. כל החול, תצלם את זה בבקשה, כל החול. אתם הולכים לטאטא, אחר כך אנחנו עוברים לשם. אני רואה שיש שם חול. הרבה חול. יאללה. אחרי 5 דקות. עכשיו תכבה. ואז תדליק. חבר'ה, אתם מדליקים פעם אחת ולא יבוא יותר חול. אין רוחת שבצפת את החול מפה לפה. מהחריצים. יש פה חול בחריצים. יש פה חול בחריצים. יש פה חול בחריצים. לטאטא חול במדבר. צריך להוציא את הלבנים. הנה. צריך להעביר את כל הלבנים. קובייה ולבנות שם. ששם לא יהיה חול. ואז נעביר את כל החול משם לפה. תצלם את זה, אנחנו עוד שנייה נטאטא שם. אנחנו מתחרפנים פה. יאללה בואו, בריצה. ברבא.